נלמד זוהר הקדוש עליך. אות א', שלחו לו בני בבל לבני ארה קדישה, לן יאות למבקה, לן יאות למבד הספד על חורבן בית אלוקנה, אל תתבדרנה בעיני הממיה, ואית לנו מבטח הספדה, ולפרשה אלפא בטא, דשלח מראה עלמא להספדה דחורבן ביתה. הסולם מות א', שלחו להם בני בבל לבני הארץ הקדושה, ארץ ישראל. לנו ראוי לפקוט, לנו ראוי לעשות הספד על חורבן בית אלוקנו, על שנתפזרנו בין העמים. בין בני בבל לבין בני הארץ הקדושה, מי ראוי יותר שיספיד? כן. באות א' אומרים בני בבל, לנו ראוי לפקוט. אחר כך באות ב', שלחו להם בני הארץ הקדושה, אמת היא שאתם נתפזרתם בין העמים, ואתם מחוץ לארץ הקדושה, וראוי לכם לפקוט עליכם ועל עצמכם שיצאתם מאור לחושך כעבד היוצא מבית אדונו. אבל אנו יש לנו לפקוט ולעשות הספד, ולנו שלח הקדוש ברוך הוא ספר ההספד, שזה מגילת איכה, שאנו בני המלכה ואנו מבני ביתה ויודעים כבוד אדון העולם. ועל כן לנו ראוי לפקוט ולפרש אלו האלפא בטאות שבספר איכה. אני מסתכל פה בדפים. אות א', פירוש. כאן יש ויכוח בין בני בבל לבין בני הארץ הקדושה, מי ראוי יותר שיספיד. לכאורה הוויכוח מי מרגיש יותר את החורבן. מי שמרגיש יותר את החורבן יכול יותר להספיד את החורבן בית המקדש. יש להבין מדוע אין שניהם יכולים להספיד. שיספידו שניהם. מה הוויכוח? מה, יש רשות לכל אחד להספיד וזהו. אלא עניין ההספד הוא יצירת החיסרון. והחיסרון הוא בחינת מן שממשיך את המילוי. זאת אומרת, מן זה בחינת הכלי שממשיך את המילוי. ולכן צריך שיספיד דווקא בעל החיסרון הגדול ביותר, בכדי שיוכל להמשיך את המילוי כראוי. ובני בבל טוענים, היות שאנו בגלות בין העמים, היינו שנתפזרנו בתוך הרצונות והמחשבות של העמים, לכן אנו מרגישים את החיסרון ביותר, ולנו ראוי להספיד. וזהו בדומה למה שכתוב בברכת שלום מכתבים, כשאדם כשר נתבקש לישיבה של מעלה, ומרגישים את החיסרון, וההרגש והצער מצטברים בלב, אזי זה מתגלה בדמעות. וממילא כשחיסרון מורגש באדם בשיעור מסוים, אזי החיסרון הזה נקרא תפילה. ועל ידי התפילה ממשיכים שוב את האבדה. אז זה כאן הוויכוח, למי יכול להמשיך את האבדה מחדש, למי יש את החיסרון האמיתי על עניין הגלות. אנו בגלות בין העמים, היינו שנתפזרנו בתוך הרצונות והמחשבות של העמים. בני ישראל למה הם... תכף נראה. האלפא בטא, עניין האלף בית, הזוהר מכנה כאן את כל המגילת איכה בשם אלף בית. כי הוא מסודר לפי האלף בית. עניין האלף בית מרמז על כל מערכת הכלים שנחרבה.
כי הכלים רמוזים באותיות מאלף עד תף, ולא נשאר בעולמות העליונים אלא מעט ממעט ממה שהיה צריך להיות. זה עניין האלף בית. כל מערכת הכלים נקראת האלף בית. אז אני קורא עוד פעם אות האלף בסולם. שלחו להם בני בבל לבני הארץ הקדושה, לנו ראוי לבכות, לנו ראוי לעשות הספד על חורבן בית אלוקינו, על שנתפזרנו בין העמים. זאת אומרת, אנחנו מרגישים את החורבן להיות שנתפזרנו בין המחשבות והרצונות של העמים, ויש לנו לפתוח ההספד ולפרש האלפא בטא שריבון העולם שלח להספד חורבן ביתו, דהיינו ספר איכה. זאת אומרת, אלו שעדיין בארץ ישראל, אז לא נתפזרו בין הרצונות והמחשבות של העמים. אז ממילא אין להם את החיסרון האמיתי, זה מה שבני בבל רוצים לומר. עוד ב', שלחו לו בני ארה קדישה, יאות דעתון התבדרתון בין העממיה, ואתון לבר מארה קדישה, ויאות לכו למבקי עלייכו, ועל גרמייכו, דנפקטון מנאורה לחשוכה, כאבדה דנפיק מבי מרי. אבל ענן, איתלן למבקה ולמבד אספדה, ולן שדר קודשא בריחו ספרה דאספדה, דענן בנה דמטרוניתא, וענן מבני ביתה, וידעין יקרא דמרי אלמא, ולן יאות למבקה ולפרשה אינון אלפא ביתי. הסולם עוד ב', שלחו להם בני הארץ הקדושה, אמת היא שאתם נתפזרתם בין העמים ואתם מחוץ לארץ הקדושה, וראוי לכם לבכות עליכם ועל עצמכם שיצאתם מאור לחושך, כעבד היוצא מבית אדונו. אבל אנו יש לנו לבכות ולעשות הספד, ולנו שלח הקדוש ברוך הוא ספר ההספד, שאנו בני המלכה ואנו מבני ביתה, ויודעים כבוד אדון העולם, ועל כן לנו ראוי לבכות ולפרש אלו האלפא בטות שבספר איכה. אז מה הטענה שבני ארץ ישראל? אנו מבני ביתה ויודעים כבוד אדון העולם, ולנו שלח הקדוש ברוך הוא ספר ההספד. זה הטענה שלהם. זאת אומרת, אתם שנמצאים בחוץ לארץ, אתם לא מבני ביתה. ואנחנו, בני המלכה, מבני ביתה, ויודעים כבוד אדון העולם, לכן לנו ראוי לבכות ולפרש, אלו האלפא בטות שבספר איכה. אז אלו טוענים שאנחנו נתפזרנו בין העמים, ואלו אומרים, הפוך, היות שאנחנו מבני ביתה, לכן אנחנו יודעים כבוד אדון העולם, לכן לנו ראוי להספיד. אני אראה פה את ההערות וביאורים, עוד ב'. אנו בני המלכה, ואנו מבני ביתה. מרמז על מדרגת בני ארץ ישראל, שלא נתרחקו כל כך בין רצונות העמים. היינו שעדיין יש להם תיקוני השכינה, ויש להם על כן קשר עם השכינה, ועל כן הם רואים ביותר את השכינה בחורבנה. משמע שבני חוץ לארץ אינם מרגישים את כבוד אדון העולם, וממילא שברם אינו כל כך גדול. ובגשמיות, אלו שהלכו לגלות,
מצד אחד מרגישים את כל כובד הגלות, מצד שני אינם רואים את ירושלים בחורבנה, ומכוננים לעצמם חיים חדשים, על פי אמות המידה של ארץ גלותם. אבל אלו שנשארו בירושלים, רואים בכל יום את מקום המקדש בחורבנו, וששואלים הלכו בו, ובכל יום מתעורר כאבם מחדש. וכמו כן, ברוחניות. אותו דבר. ואפשר להסביר על דרך שמסביר בביאורו להגדה של פסח. שרב אומר שצריך להתחיל מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, היינו שלא הייתה להם זיקה כלל לעבדות השם, ולכן זהו היעדר גמור. ומן הראוי להתחיל מחיסרון גמור. ושמואל אומר שממצב של היעדר גמור אין ראוי להתחיל, מטעם שעדיין אין להם כלל קשר עם אהבת השם, וממילא לא ניכרת הגאולה. אלא משעבוד מצרים צריכים להתחיל, ששם הייתה אהבתו התברך נטועה בליבם במקצת, ולכן הרגישו את החיסרון של הדבקות בהשם, וממילא יכולים להרגיש את הגאולה. ועל דרך זה הוויכוח בין בני בבל לבני ארץ ישראל, היכן יש היעדר וחיסרון יותר גדולים. אבל ישנם כמה הבדלים בין המצב ההוא לכאן. א', שם המדרגה התחתונה היא עובדי עבודה זרה, והמדרגה העליונה היא שעיבוד מצרים. כאן מדובר על בני בבל ובני ארץ ישראל. בני בבל היו בארץ ישראל, אלא שהלכו לגלות, אבל אינם בני עבודה זרה. ב', שם מדובר לגבי הרגשת הגאולה, ליל פסח זה ליל הגאולה, וכאן בתשעה באב מדובר לגבי הרגשת החיסרון והתפילה והכאב. אני אסכם את הדברים. המדובר כאן על עניין ההספד, שהוא העניין המרכזי בתשעה באב. ההספד, כידוע שההלכה היא שאסור להסיח את הדעת בתשעה באב. האבלות מהווה כאן כלי לגאולה. זאת אומרת כך, יש מצב שאדם נמצא בתוך עבדות השם, ויש לו כל אחד לפי מדרגתו את האמונה בהשם, אמונה בגדלות השם. אז ממילא זה ככל שאדם יש לו יותר אמונה בגדלות השם, אז יש לו יותר כאב על זה שהוא לא מקושר עם הבורא מספיק. ככל שהאמונה יותר גדולה, אז האבלות היא יותר גדולה. יש מצב שהאדם לגמרי נתנתק מהקדוש ברוך הוא. ונמצא, הפליג רחוק, נמצא במילי דעי אלמה. מתעסק עם פרנסה, עם כל ענייני העולם הזה, משפחה וכו' וכו'. אבל כשהוא נזכר מעניין של עבדות השם, זה כואב לו ביותר. למה הוא בכלל נתרחק? הוא יודע שיש את העניין הזה, ונתרחק לגמרי, אז זה כואב לו ביותר. אז זה לכאורה הוויכוח כאן.
וצריכים ללמוד את זה באדם אחד. בני בבל נקרא חוץ לארץ, שאדם נתרחק לגמרי מעבדות השם, ונמצא בענייני העולם הזה, אבל כשהוא נזכר בקדוש ברוך הוא, נזכר בזה שהוא היה שייך לעבדות השם, אז יש לו כאב מאוד גדול. על דרך שהוא מביא במכתבים, מאמר חז"ל, חז"ל אומרים, קשה רימה למת, כמחת בבשר החי. הפשט הפשוט הוא שהרימה זה התולעים. תולעים שרוכשות בתוך הגוף של המת, זה קשה למת, כמו מחת בבשר החי. ככה הגמרא אומרת. כמובן שזה קשה להבין את הדבר בפשטות, המת הוא מת, מה קשה לו תולעים, מה הוא מרגיש מתולעים בכלל. ולכן, אז הרב זצ"ל פירש, רימה זה מלשון התרוממות. אדם שהוא מת, זאת אומרת מבחינת עבדות השם הוא מת, הוא נמצא כל הזמן בגשמיות, אבל כשהוא נזכר בזמנים שהיה מסוגל להתרומם, וללכת בעבדות השם, אז זה קשה לו מאוד. ככה רב זצ"ל הסביר. או יש את בני ארץ ישראל, שבני ארץ ישראל זה אדם שנמצא בתוך עבדות השם, ונמצא בתוך האמונה, אז הם אומרים, אנו בני המלכה ואנו מבני ביתה, ויודעים כבוד אדון העולם. אז אצלנו דווקא הכאב היותר גדול, מדוע? אנחנו יודעים מכבודו של אדון העולם, ובכל זאת אנחנו רואים איך שבית המקדש נחרב, זאת אומרת שאנחנו מנהלים חיי שקר ולא נותנים כבוד מספיק לאדון העולם. אז זה הוויכוח, זה ויכוח באדם אחד בין שני המצבים האלו. ברור או שיש שאלות? כאילו בית משפט שאדם בתוכו שומע את שני הצדדים וצריך להכריע מה... כן, זאת אומרת, מי הוא זה שצריך לתת את התפילה ולהמשיך את המילוי? האם בני בבל צריכים לתת את התפילה, או שבני ארץ ישראל צריכים לתת את התפילה? בעוד ג' בני ארץ ישראל ממשיכים. וענן יתמין בלא אבא ואימא. ומסתכלים עינין לכותלי בית הדאימנה. והיית חרב. ולא אשכח נעלה. דאבת ינקלן בכל יומה. ביומין קדמאים. משפירו דילה. ואהבת נחים אטלן וממללת על ליבנה כאימא לברה. כמו דעת אמרת, כאיש אשר אימו תנחמנו. הסולם עוד ג' ואנו יתומים בלי אב ואם. מי זה אב ואם? דיינו הקדוש ברוך הוא והשכינה. אין לנו לא את הקדוש ברוך הוא ולא את השכינה, לא את השוכן ולא את השכינה. כי השכינה יצאה מארץ ישראל לגלות. והעיניים מסתכלות לכותל ביתה של אמנו. הפסיק פה לא נכון. מסתכלות לכותל ביתה של אמנו. והנה נחרב, ולא מצאנו אותה. שהייתה מינקת אותנו בכל יום, בימים הראשונים, משפע המובחר שלה. והייתה מנחמת אותנו, ומדברת על ליבנו כמו אם לבנה. כמו שאתה אומר, כאיש אשר אמו תנחמנו.
אז זה המשך מבני ארץ ישראל, בני הארץ הקדושה, שאומרים שאנחנו מרגישים שאנחנו יתומים. מסתכלים לכותל ביתה של אמנו והוא נחרב. ובני חוץ לארץ לא יכולים להסתכל לכותל הבית, הם לא נמצאים. אני רואה בהערות ובהורים, עוד ג' כי השכינה יצאה מארץ ישראל לגלות. פירוש. השכינה היא שצריכה להשפיע את התגלות האלוקות, שהיא מדרגת ארץ ישראל. כמו שכתוב, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא, מראשית השנה ועד אחרית שנה. אז זה ארץ שבה שורה השכינה. אז היא שצריכה להשפיע את התגלות האלוקות, שהיא מדרגת ארץ ישראל לנשמות. אבל אתה אין לה מה להשפיע. מחמת שנתקלקלו בתחתונים כל תיקוני האמונה וההשפעה, אבל כן נבחן שהלכה בגלות, היינו שאינה מתפקדת בתפקודה הרגיל, אלא אמו אנוכי בצרה, היינו שמשפיעה לישראל בהתאם למצביו הרוחני המושפל. אז זה נקרא שהשכינה יצאה מארץ ישראל לגלות. כלומר, היא משפיעה לעם ישראל השפעה נמוכה. והעיניים מסתכלות לכותל. פירוש. עיניים הם בחינת חוכמה. והכותל מרמז על המסך להמשיך אור החוכמה. וזהו ביתה של אמנו. היינו בחינת השכינה שנקראת חוכמת התוה. כי כל גילוי החוכמה צריך להיות בה עבור הנשמות. והנה נחרב. אז מה נחרב? הבית, בית של אמנו נחרב. לא יכול לקבל יותר חוכמה. מטעם שהתיקונים של ההשפעה והאמונה שצריכים להיות בנשמות נתקלקלו. זאת אומרת, אין יותר בחינה של מסך ואין יותר אור חוזר. אין אמונה. בימים הראשונים, היינו בספירות העליונות, הייתה מנקת אותנו משפע המובחר שלה. משמע, ימים שלפני החורבן. והייתה מנחמת אותנו, משמע ימים שלאחר החורבן. אז זה לפני החורבן או לאחר החורבן? אלא שלפני החורבן היה תפקידה לנחם את עם ישראל מכל צרותיו. להשפיע את ההכרה שהכל מעט הבורא יתברך על מנת להיטיב לנבריו. ועל ידי כך הייתה מקרבת את עם ישראל אל המלך. אבל לאחר החורבן כבר אינה משפיעה את ההכרה הזו, וצריך להיות זה בגדר אמונה למעלה מהדעת בלבד. הוא מדבר את הליבנו מצד התגלות אלוקות שגילתה לנו לשוב בתשובה. עוד פעם. לפני החורבן הייתה משפיעה הכרה שהבורא הוא טוב ומיטיב. בתוך הדעת? בתוך הדעת. אבל אחר החורבן, זאת אומרת שנשברו הכלים. נשברו הכלים של המסך והאור חוזר והאמונה. אז ממילא מה ההתאמצות שלה? להשפיע אמונה למעלה מהדעת. אבל אי אפשר להשפיע
הכרה בתוך הדעת. כמו ש ראיתי היום איזשהו סרט של אדם שעבר את השואה, יהודי שבא מהונגריה ובא ממשפחה חרדית לחלוטין, משפחה חסידית. והוא עבר, לא נשאר שום דבר מכל מה ש... מכל המשפחה שלו לא נשאר שום דבר. רק הוא ניצל. אז אחרי ששחררו אותם, הרוסים הגיעו, שחררו אותם. אז הוא הסתובב כמו איזה שיקור, כך הוא מספר על עצמו. היום הוא חבר קיבוץ, גבעת חיים או מה, יהודי כבר בן 80 ומשהו. 70 לא יכול להיות. מה? 70 לא יכול להיות. 80 ומשהו אמרתי. אז הוא, כששחררו אותם, אומר, הוא היה כמו שיקור, היה מיואש לגמרי. נסע חזרה לעיר שלו שהיה בהונגריה, חיפש משהו, לא מצא שום דבר. אחר כך נסע ממדינה למדינה, ניסה לחפש, מה? שום דבר. קיצור, הוא עלה לארץ ישראל. אז הוא אומר, באותם ימים, אז העסיקו אותי שתי מחשבות. מחשבה אחת זה מה אני עושה עם עצמי. אני נשארתי לבד בעולם, לא יודע מה לעשות עם עצמי. ומחשבה שנייה זה בקשר לאלוקים. שתי מחשבות. אז הוא אומר, אני הגעתי למסקנה שאלוקים זה דמיון. ואת הדמיון הזה הוצאתי מהראש שלי. כבר 71 שנה שאני חי בלי הדמיון הזה. זהו, גמרנו. זאת אומרת, אדם שעבר את כל הגיהנום הזה, אז לפי השכל שלו, אז אלוקים זה דמיון, ונגמר העניין. זה נגמר הסיפור. ואנחנו, כאן מדברים על הוויכוח בין בני בבל לבני ארץ ישראל, למי יאות יותר להספיד את חורבן בית אלוקינו. אבל שמה להספיד? שמה להספיד? מה, יש זמן מיותר? בשביל להספיד, לפקוט, מה זה? זה תחביב כזה, לפקוט? אלא מדובר כאן על תפילה. כאילו תפילה של מי תהיה יותר חזקה להמשיך את המילוי. כמו שחז"ל אומרים, מי שאינו מתאבל על חורבנה של ירושלים, אינו זוכה לראות בבניינה. כשמדברים ברוחניות, לפי גודל הרגשת החורבן, כך גודל הבניין. אז זאת אומרת, כאן מדובר על אנשים שמאמינים שהקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב למרות החורבן. בגשמיות אני לא יודע איזה חורבן היה יותר גדול, עם חורבן בית המקדש או השואה, אני לא יודע מה היה יותר גדול, זה קשה לדעת. בגשמיות אני מדבר. אבל עם כל הצרות שעם ישראל עבר ועדיין עובר, אז אנחנו מחונכים על ברכי גדולי ישראל, אנשים גדולים בעלי השגה רוחנית, שעיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים זה שקר. אנחנו לא יכולים למדוד דברים לפי הראייה שלנו, לפי השכל שלנו. כמובן שאני לא דן אף אחד, מי שעבר שם לא דן, אני רק מדבר על החיים שלנו אני מדבר. זאת אומרת, כאן יש את הוויכוח, מי יכול יותר להרגיש את הגלות, האם אדם שנתרחק לגמרי, שזה נקרא בני בבל, בני חוץ לארץ, או להפך, אדם שעדיין יש לו מגע עם בית אלוקינו, הוא יודע מכבוד אדון העולם, אם הוא יכול יותר להספיד ויותר לתת את הכלים להמשכת הגאולה. אז אני קורא עוד פעם עוד ג'
ואנו יתומים בלי אב ואם, דהיינו הקדוש ברוך הוא והשכינה. זאת אומרת, הבני ארץ ישראל מרגישים את זה, כי השכינה יצאה מארץ ישראל לגלות, והעיניים מסתכלות לכותל, כותל ביתה של אמנו, והנה נחרב. אז אנחנו הסברנו פה מה פירוש כותל ביתה של אמנו ברוחניות. הכותל בדרך כלל מרמז על המסכים, כפי שמפורסם בדברי הארי. למדנו את זה, כותל. יש כותל דאבא, כותל דאמא. אז זאת אומרת, העיניים מסתכלות על הכותל, העיניים זה בחינת חוכמה, והכותל זה המסך שצריך להמשיך את אור החוכמה, אבל הוא נחרב. בגלל שזה המשמעות של חורבן בית המקדש. בית המקדש זה התיקונים שצריכים להיות מתוקנים בלב האדם, תיקונים של מסך ואור חוזר וכו', וזה נחרב. ולא מצאנו אותה, לא מוצאים את השכינה, לא מוצאים את התיקונים האלו. שהייתה מנקת אותנו בכל יום, בימים הראשונים, משפע המובחר שלה, והייתה מנחמת אותנו, מדברת על ליבנו כמו אם לבנה. כמו שאתה אומר, כאיש אשר אמו תנחמנו. מה? כל הקדושה בנויה על אמונה והשפעה. כן. אז מה זאת אומרת שבימים שלפני הייתה משפיע בקבלה? קבלה על מנת להשפיע, שהיו מתוקנים לפני החורבן. מסך והוא חוזר גם. כן. כותב בהמשך שבני בבל הם לא יכולים להשפיע בגלל שהם כבר חזרו בתשובה, אז הם לא מרגישים את הגלות. כן. זה לא מתאים למה שכתוב פה. לא. בעוד קוף ג' חוף ג' קוף ג' קוף ג' בסוף שלחו לנו בני ארץ אבדם לבבל ממהי שאתם שיש לכם לבכות כמי שבוכים מרחוק כאבל אל בוכים למספד בנים המילות לא הגיע לכם כי רחצתם רגלכם דיינו שעשיתם תשובה ואינכם רוצים לטנף אותם דיינו לחזור ולחתוך כמקודם אז משמע שהם כאילו יותר מעולים בני ארץ ישראל? אה? לא יודע מה הפשט פה יכול להיות שהם עשו תשובה מסוימת ואתם לא רוצים לתנף אותם כמקודם הפשט מצד הכרת הרע אולי גודל הכרת הרע אני יודע, אמרנו נשמע על הגמרא שאחד מבני בבל עולה לארץ ישראל ופי שניים מאשר בן ארץ ישראל זה מפני שהתשובה מהאהבה שלו היא מהפכת גם את הזדמנות לזכויות כן. אז יכול להיות שזה. בעוד קוף ג' כן, שאתם מתוקנים, אתם באמת, אתם לא מרגישים את הצד של בעלי תשובה, כביכול. מי מתוקנים? אם בני בבל המתוקנים, אומרים, אז אתם באמת יותר מעולים מאיתנו. לחצתי את רגע האלה. יותר אבל משמע פה שהוא אומר, מדבר הכל לאחר החורבן. אבל זה קשה, קשה לדעת. טוב. בסדר. נראה עוד דלת. עוד דלת. ואשתה הסתכלן עיני לכל סתר. ואתר בית מוטווה דהימנה התבלבל. והתחרב, נבט תשרישה לקוט לביתה ומוטבה. מן ינחם לן ומן ימלל עליבנה ויגן עלנה כמי מלכה. סולם. ד' ואתה, העיניים מסתכלות לכל צד, ומקום בית מושבה של אמנו נתבלבל, והנה נחרב. נקה ראשינו, בכותלי ביתה ומושבה. מי ינחם אותנו? ומי ידבר על ליבנו?
ויגל ענינו לפני המלך. הנראה הערות וביאורים ד', העיניים מסתכלות לכל צד, היינו שמסתכלות לארבע רוחות העולם, שם ד' ספירות חוב טום. ומקום בית מושבה של אמנו נתבלבל, פירוש. המקום הוא הכלי, כפי שכתוב, היה מקום כבודו. היינו, היה הכלי שבו מתגלה המלך. וכך גם כאן מקום מושבה של האימא, שהיא השכינה, היינו הכלי של אהבת חינם ושל אמונה בהשם, נתקלקל ונחרב. ועניין הבלבול הוא שאין ידועה האמת, היכן הוא בית מושבה. על דרך משל, כפי שרואים היום, שיש אנשים רבים שדבוקים רק בחיצוניות התורה וסבורים שזהו בית מושבה של השכינה. ורק מתי מעט דבוקים בפנימיות התורה ומבינים שאין מספיקה חיצוניות התורה, דענו לקיים את התורה ומצוות במעשה ללא הכוונה הנכונה דען מנת להשפיע. אלא צריך גם את פנימיות התורה ולתקן את פנימיות ליבו של האדם. אז זה נקרא הבלבול. מה זה בלבול? שאתה לא יודע את האמת. וגם אצל אלו שעוסקים בפנימיות התורה, גם כן, אם כל אלו שעוסקים בפנימיות התורה יודעים איפה הוא בית מושבה של השכינה? האם כולם יודעים איפה הוא בית מושבה של השכינה? שיודעים בדיוק מהו הכלי ואיפה הוא השבר? יש בלבול. נתבלבל מקום מושבה, הוא אומר. לא יודעים בדיוק מהו הכלי. זאת אומרת, העניין של הכרת הרע זה עניין של השפעה מלמעלה. זה גם אלו שעוסקים בפנימיות התורה, מה, כולם יודעים בדיוק איפה בית מושבה, מה בדיוק הדבר צריך לתקן. אז זה עניין של הכרת הרע. נקה ראשינו בכותלי ביתה ומושבה. ראש הוא בחינת הגדלות שהשיגו לפני החורבן. ואתה הוקטה ונסתלקה. וכל עניין של הקאה מורה על מיעוט. וכן ראש הוא בחינת האמונה שהתנפצה בחורבן. ועניין המיעוט בא מכותלי ביתה ומושבה. דהיינו, דהיני גודל החושך ניכר דווקא מן האור. וכיוון שבני ארץ ישראל עדיין רואים את מדרגת ביתה ומושבה של השכינה, ורואים שנתבלבל כנל, לכן אצלם ההכאה והמיעוט של בחינת הראש ניכרת ביותר. וזה מה שבני ארץ ישראל טוענים, שהם רואים את מדרגת ביתה ומושבה. הם רואים שהוא נתבלבל. מי ינחם אותנו? היינו שכל ההכאות שמקבלים הם לטובתנו. ומי ידבר על ליבנו לשוב בתשובה, ועל ידי כך יגן עלינו לפני המלך. שכל זה היה מטרם החורבן, שהייתה השכינה מגולה, ולכן כאשר היו חוטאים, היה גילוי שכינת השם גורם לחזרתם בתשובה. אבל עכשיו כבר אין את כל זה. מדוע שהשכינה נסתרת? כאילו בני בבל לא רואים. כן. מה שהוא אומר זה שהם כן רוצים להגיע לזה, זה שהם מנפצים את הראש, זאת אומרת שהם ירגישו את הרשימות שיש להם מהמצב שהיה מסך, שהיה פה כותל בית. כן. כן,
כן, קצת התחלה של איזו דרך, אם אתם מחפשים. הם מרגישים את ההתנפצות. כיוון שהם עדיין רואים את מדרגת ביתה ומושבה של השכינה, ורואים שנתבלבל, אז הם מרגישים את ההכאה שיש כאן. מה זה מתבלבל? מתבלבל זה אמרנו מה זה. אין העניין של הכרת הרע, הוא לא מגולה. אז יש בלבול. יש בלבול. זאת אומרת, מקום בית מושבה זה הכלי. אז הוא אומר נתבלבל, מקום בית מושבה נתבלבל. מה פירוש? הכלי שאמור לקבל את השראת השכינה זה נתבלבל. מדוע? הכלי נקרא החיסרון. החיסרון הוא מבולבל, הוא לא ברור. שאין הכרת הרע מדויקת. עוד היי. מה? משיגים יותר, כן? הוא כותב, יודעים כבוד אדון העולם, הוא כותב בעוד ב'. יודעים כבוד אדון העולם. זאת אומרת, זה הבדל. הם יודעים כבוד אדון העולם, אלה לא יודעים. אז אם יודעים כבוד אדון העולם, מה שאומר באות ב', אז השבר הוא הרבה יותר גדול. כשאתה לא יודע מכבוד אדון העולם, אז השבר הוא יותר קטן. יכול להיות משהו שלישי? מה? יכול להיות משהו שלישי? יכול להיות משהו עשירי, לא רק שלישי. לא, חושבת, גם שם הכיס אני, כי הוא נשמע ככה, גם שם. אתה לא יכול כל החיים להתאבל. אומרים שיש איזשהו עניין שנקרא כוונצי. יכול להיות שמעלה גדולה אלו מהבבל, שיש להם ידיעה. אבל מי מדבר על כל החיים? מדברים על תשעה באב עכשיו. יום אחד שתתאבל כמו שצריך. אני אומר שאלו, בארץ ישראל, שראים כל הזמן חורבן הבית וסימנים האלו, כאילו ההבחנה שלהם יותר עמוקה, יותר כאבה. כן, זה ברור. והשני... כן, זה ברור, זה... אני פשוט אומר... יש הרבה... לשלב את השני... יש הרבה דרגות בזה. הרבי התחיל שכאילו בתוך הבן אדם אחד, אז אני אומר... יכול להיות... גם בזה יש כיוון. יש לנו תיקון חצות לאורך כל השנה. כן. אתה עובר תיקון חצות? שאתה בשמירה? שמירה לא, נכון, יש שנייה של תיקון חצות בכל יום שמתאבלים על חורבן בית המקדש, כן. אני לסוף כותב את זה בסדר היום. בסדר היום שבקרת שלום. שצריך לקום לעשות תיקון חצות. לא יודע מה הוא מתכוון, אבל זה מה כותב. מה הוא מתכוון, אני לא יודע. אני חושב שהוא היה קם ועושה את זה, פה אין פה מה להתכוון. אז כאן אנחנו רואים, זאת אומרת, איך אדם צריך לנצל את שתי המצבים. גם מצב של ארץ ישראל, גם מצב של בבל. מצב של בבל נקרא חוץ לארץ, זאת אומרת שאדם, לא משנה הסיבות, נתרחק לגמרי מכל עניין רוחניות, אז הוא צריך לעורר את הרשימות שיש לו מרוחניות ולהתפלל על זה. וגם בזמן שאדם נמצא בארץ ישראל ויודע את כבוד המלך,
הוא נמצא במצב של עלייה, צריך לנצל את המצב הזה, מכדי להתפלל אז מאום כדליבה, דווקא בגלל שהוא יודע את כבוד המלך, אז הוא יכול לראות ביותר חריפות את הצד השני, כמה שזה גרוע לחלל את כבוד המלך. אז זאת אומרת, גם בזמן שמצאים בארץ ישראל, אז עדיין צריך לנהוג קו שמאל, לא לשקוע בתוך התענוג הגדול הזה של קרבת המלך, אלא כמו שאומר כאן ידידנו היקר, צריך לעורר את עניין הבכי על חורבן הבית בכל יום. גם אם עדיין נמצא במצב של עלייה, אז לא ישקע בתוך התענוג הגדול הזה, אלא יעורר גם אז קו שמאל. כמו שאומר בהקדמת ספר הזוהר, שעניין של יראה, יראת השם צריך להיות תמיד. בין אם האדם נמצא בעלייה, בין אם האדם נמצא בירידה. תמיד צריך להיות עניין של יראת השם ואהבת השם. אז נראה עכשיו עוד ה'. כן. כן, אני אמרתי, זה נוהג באדם אחד. כן. עוד ה', כדבינן חתן כמי אבונה, וסליק רצועה לעל קהלה, אי קיימת לקמן, ומקבלת מלכיותא דמלכא בגין לאגן העלנה. כמו דעת אמרת, והוא מחולל מפשענו, מדוכה מאבונותינו וכולי, ובחבורתו נרפא לנו. ואשתה אימא לטלן, וי. וי לן, וי לכו. לת יאון, לן יאות למבקה. לן יאות למספד. לן יאות לפטרה אינון מילין דמרירו, להודה עליהו, לאינון דיאדין, למבקה מילין דה אספדה. הסולם עוד ה'. כשהיינו חוטאים לפני אבינו, והרים את השוט להכות אותנו, היא עמדה לפנינו, ומקבלת את ההכאה של המלך כדי להגן עלינו. היא קיבלה את המכה. כמו שאתה אומר, והוא מחולל מפשענו, מדוכא מאבונותינו, ובחבורתו נרפא לנו. מי זה הוא? לכאורה זה המלכה, לא? זה היא. ואתה אין לנו אם, אוי. אוי לנו, אוי לכם. לנו ראוי לבכות, לנו ראוי להספיד. לנו ראוי לבאר אלו הדברים המרים שבספר איכה, להודיע להם, לאותם היודעים לבכות, את דברי ההספד. עוד ה', הערות וביאורים. כשהיינו חוטאים לפני אבינו, היינו שהיינו חוטאים בעניין זה שאין פני המלך והאבא יכולים להתגלות מחמת שליטת הרצון לקבל. זה נקרא חוטאים לפני אבינו. חוטאים בעניין הפנים של אבינו. או שאפשר להסביר את זה בצורה יותר גבוהה, שזה עניין ששמאל בלי ימין. זה נקרא חוטאים לפני אבינו. והרים את השוט להכות אותנו. היינו שנתן אחיזה לחיצונים שבאדם. יש לעיין בהקדמת ספר הזוהר, אותיות קוף צדיק ב' קוף צדיק ג', שם מדבר על יראה רעה שמכה והולמת ומסתינה, והיא רצועה להכות את הרשעים. וכן אומר במקום אחר על הפסוק, והאלוקים עשה שיראו מלפניו, את מי עשה? את השטן.
היינו ששליטת השטן, שהיא שליטת הרצון לקבל, היא ההכאה. שעל ידי כך האדם מתרחק מן הבורא. אז מה זה המכה שמדברים פה? שהוא מתרחק מהבורא, זה המכה. ומשמע שרק הרים את השוט להכות, אבל עדיין לא יקם ממש. כי ההכאה ספגה השכינה ולא ישראל. ולגבי ישראל אומר שהרים את השוט להכות. ועניין ההרמה הוא עניין מעלה בחשיבות. היינו שההכאה היא מזה שהחיצונים עולים בחשיבותם. אז נקרא שהאימא קיבלה את המכות. והיא עמדה לפנינו, דיינו מדרגת השכינה שעומדת בין התחתונים לבין המלך שוקוד שמריחו, דיינו זה רמפי. הוא מקבל את ההכאה של המלך כדי להגן עלינו, פירוש. בזמן שישראל מקלקלים מעשיהם, ומקלקלים התיקונים דקדושה, אז השכינה שהיא המלכות חוזרת לבחינת נקודה שחורה. היינו כתר דקתר דקלים, ונפש דנפש דאורות ומצטמצמת לגמרי. אז זה נקרא שהיא קיבלה את ההכאה. אבל המלכות זה שמשפט לנשמות, זה נשמות למרגישות. מדברים על, על המלכות כשלעצמה בלי הרגשת הנשמות. הנשמות לא מרגישות שהיא קיבלה את המכה. ויש להבין, מדוע נחשב זה כהגנה כלפי עם ישראל? הרי גם התחתונים סובלים במצב שאין שפע. אלא שמעתי מאדמור זצ"ל, שזה דומה כמו שמאשימים מישהו בבית משפט בעבירה חמורה. הוא בא הסנגור ומוכיח שאינו שפוי, ובזה מציל אותו. כי אדם שאינו שפוי אין לו אחריות על מעשיו, וממילא אינם נחשבים כפשע כלפי החברה וכלפי החוק. נמשל, אם השכינה לא הייתה מצטמצמת, ולא הייתה מסלקת אורה מישראל, אזי היו ישראל בבחינת יודע את ריבונו ומכוון למרוד בו. אבל לאחר שנצטמצמה ונסתלקה ההכרה של האלוקות מישראל, הרי זה כאדם שאינו שפוי בדעתו, ופעולותיו אינם מכוונות למרוד בחוקי המלך, כי כלל אינו מכיר את המלך ואת חוקיו, ובזה היא מגינה עליהם. מה? לא, זה בא כתוצאה מה... זה בא כתוצאה מחטא כבר. כשהיינו חוטאים לפני אבינו, כתוב בתחילת אות אה. ושואל ישעיהו, אם מדובר פה על בני ארץ ישראל, שכתוב באות ב' שמרגישים את כבוד המלך, אז אם מרגישים את כבוד המלך, איך יכול להיות שחוטאים לפני המלך? ככה הוא שואל. התשובה היא שהתנאים פה דיברו במדרגות גבוהות. זאת אומרת, דווקא אלו שמרגישים את כבוד המלך ונמצאים בתוך היכל המלך, יש חשש גדול שימשיכו את אור השם יתברך, כמו שלמדנו בתלמוד 10 הספירות, בחלק ו' אות למתת, שאומר שהשפירה הייתה בגלל שהיו אורות גדולים וכלים קטנים. זאת אומרת, דווקא בגלל שמרגישים את כבוד המלך, ויש געגועים גדולים להשם יתברך, ויש השתוקקות גדולה להשם יתברך, אז ממשיכים את אור השם בצורה שהיא לא מידתית. זאת אומרת, יש כלים קטנים ואורות גדולים, זה לא יותר מדי בשביל התיקונים. ואכן הייתה שבירת הכלים. אז גם פה עניין שחורבן בית המקדש, זה דומה לגמרי לשבירת הכלים. זה שבירת הכלים. כל הכלים נשברו,
יצאו בגלות, נחרב הכל, הכל התפרק. חורבן בית המקדש זה שבירת הכלים. לכן הרב זצ"ל היה לומד חלק ז' בתשעה באב, שזה השורש של שבירת הכלים. אז אנחנו נסיים כאן. צריכים להתכונן כבר למנחה.